מה שלומכם? שמי עופר רחמים, אני מרצה במכללת אפקה, מכללה להנדסה, וגם מורה למכטרוניקה בבית ספר שבילים. אני הולך לפתור איתכם, לא איתכם, אני הולך לפתור לבד, תרגיל solidworks, תרגיל שבו מקבלים שרטוט, ואת השרטוט צריך להפוך למודל. התרגיל הוא מתוך בגרות לכיתות י"א, ואני מקווה שמתוך זה שאני אפתור אותו כרגע, אתם תלמדו משהו, שיטה חדשה, או טריקים חדשים, הסרט לא ערוך, ויכול להיות שנתקל באמצע בכל מיני שגיאות, וטוב שכך, ככה גם נלמד איך לפתור את השגיאות במידה ונראה אותם. אז הנה אני מתחיל. דבר ראשון, אני מסתכל על השרטוט ומוודא שאני מבין מה אני רואה, ומעבר למבין מה אני רואה, אני גם רוצה להחליט מאיפה אני מתחיל, זאת אומרת, איך יתחיל הסקץ' הראשון. אז ממה שאני רואה, אני חושב שאני אתחיל בריבולב. השיטה שבה אני פותר היא לא השיטה היחידה, יש עוד דרכים רבות לפתור את זה, אני אבחר בשיטה הזאת. אני מתחיל. אני לרוב מסרטט איזשהו משהו שדומה בצורה הכללית, בלי מידות, ככה אני מתחיל, ועכשיו אני מתחיל לסדר את זה כמו שזה נראה בסוף. אני רואה פה רדיוס 54 ו-46, אז מי שלא יודע, אם אני נותן פה מידע, ועושה פה 54 כפול 2, זה החשבון לבד. 6 כפול 2, אפילו לא צריך לחשב, עכשיו אני אגזור את הדברים. אם אני נותן מידה לקו אמצע, וחוצה אותו, אני מקבל את הקוטר. ככה אני ברדיוס, ככה אני בקוטר. אני עכשיו בשביל לעשות את זה. יש לי מצפר, נדעתי לפני. אני מודד את שתי העבודות.
עושה דאבל קליק על מישור, אז בעצם האסטרואיד יהיה עד אותו מישור, אני עושה דאבל קליק על מישור, אסטרואיד בקליק על מישור. שם פרס, פעם חצי, תפעלים משמעותיות. ספר שם פרס, חצי. פרסון, פרסון של ריבה, נכון? כל הפיצ'רים. עכשיו, הפנים שלי, זה לתקן אותו, פשוט נעשה. תסתכל על הסקאץ' הזה. So convert entities, אני הופך את הישות שמסרתי לסקאץ'. שבעצם יש לי כל הסקאץ' פה. עכשיו אני אעשה את הפיכת. טיפיקל, תמונה, בפנים. כל הרגשים שלי. נעשה אותו ונעשה הפסד. פילט. זה הרגש. שתעשה סיבוב. שוב. אפשר לראות את זה בקלטת. בהצלחה. תודה שהצטרפתם.